מחלות סרטן במערכת המין הנשית הן מסוכנות במיוחד, משום שלרוב הן לא כוללות תסמינים בולטים, והן מתגלות כאשר הסרטן כבר מפושט בגוף. אמנם רוב הנשים מקפידות על בדיקות פאפ קבועות, אך למרבה הצער, לפעמים זה פשוט לא מספיק. הזמנו לפודקאסט מרפאת מומחים את פרופסור תמר ספרא, מנהלת המרכז לסרטן האישה בבית החולים איכילוב, כדי להבין טוב יותר כיצד ניתן להישמר ממחלות אלה. שלום פרופסור ספרא. טוב, זה ממש מפחיד. בואי נתחיל בסרטן השחלה. עד כמה הוא נפוץ? אוקיי, בהקשר להקדמה, יש הבדל גדול מאוד בין סרטן שחלה, סרטן רחם וסרטן צוואר הרחם, ואנחנו נפריד בשיחה ונתחיל בסרטן שחלה. סרטן שחלה נמצא בישראל בכ-350 נשים חדשות כל שנה. הוא בערך חלקי 10 מתפוצת סרטן שד. הבעיה הגדולה של סרטן שחלה הוא שהוא מתגלה מאוחר. קשה מאוד לאתר סרטן שחלה בשלב מוקדם, הוא נקרא המחלה החמקנית. גם נשים שהולכות פעם בשנה לגניקולוג ונבדקות ועושות כל מה שצריך, במרבית המקרים אנחנו נגלה את המחלה במה שאנחנו קוראים שלב 3 ו-4. היינו רוצים לאתר אותם בשלב 1-2, כאשר אחוזי ההבראה הם כ-80%, אבל ברובן אנחנו מגלים אותם בשלב 3 ו-4, כאשר אחוזי ההחלמה הרבה יותר נמוכים. והעולם עדיין לא מצא בדיקות סקר טובות לסרטן שחלה. ובכל זאת, מתי מתחילים לבדוק ואיזה בדיקות, במה מדובר? אני ניגש לגניקולוג, ומה אני מבקשת? כיוון שאין לנו בדיקות סקר, פעם בשנה בדיקה אצל גניקולוג, עם אולטרסאונד גניקולוגי, כן או לא בדיקת דם לסמנים, ולקוות שיאתרו את זה מוקדם, מלבד הקבוצה של נשאיות BRCA, שאצלם הדרך הרבה יותר מוטווית, אצלם אנחנו עושים דברים אחרים. שם התפוצה הרבה יותר גדולה, שם הסיכוי הרבה יותר גדול לפתח את המחלה, ואנחנו עושים פעולות מנע. אבל באוכלוסייה הכללית, שבה אנחנו מדברים על כ1.5-2% של תפוצה של סרטן שחלה, קשה לנו מאוד לאתר את המחלה בשלבי המוקדמים. גם יש פה עניין של גיל, כמו בסרטן השד, שזה יכול להופיע ממש אצל נערות. לא, זה מחלה של הגילים היותר מבוגרים. מה זה גילאים יותר מבוגרים? זה הרבה יותר מופיע בגילים 50-60, אוקיי. אפילו לקראת ה-70, אבל יש לא המון, אבל לא מעט נשים שמסביבות גיל ה... 38-40 כבר מפתחות, מקרים יותר צעירים, זה נדיר מאוד, אבל יש, זה לא שאין, יש. תגידי, הרפואה בכל הכוח מנסה למצוא בדיקות סקר יותר... בכל הכוח, אנחנו כבר שנים, העולם עושה בדיקות לעשרות אלפי נשים, ומנסה לאתר משהו שיעזור לנו לגלות סרטן שחלה מוקדם. באמת השקיעו בזה אלגוריתמים ומחקרים, אין בדיקות סקר לסרטן שחלה. יש משהו לעשות כדי להימנע? אם את לא נעשה את של BRCA, לא ממש. לא ממש. אבל הדבר היחיד שאפשר לעשות זה ללכת לגניקולוג פעם בשנה, לעשות אולטרסאונד וגניקולוגיה, ולפעמים לקחת בדיקת דם לסמנים. ולקוות שנאתר את זה מוקדם. לטוב. אלא אם כן יש סיפור משפחתי. זאת אומרת, מלבד הנשאות יש גם סיפור משפחתי. אם יש סיפור משפחתי של סרטן שד ושחלה, יש תפוצה יותר גדולה של סרטני שחלה בתור אותן משפחות, ואז פשוט נהיים יותר מודעים. זה לא שיש לנו שיטה נוספת לגלות את זה, אנחנו רק נהיים יותר מודעים. אז בכל זאת, את אומרת שנשים, רוב הנשים, אם הבנתי נכון, שמגיעות אליכם, אלה בשלב 3 ו-4, אלה שלבים מתקדמים. אז מה הסימנים? עדיין, מתי אתה ניגש בכלל? עדיין אפשר להחלים. זאת אומרת, צריך לזכור שעדיין אפשר להחלים, כדאי לעשות כל מה שכדאי לעשות, כי יש סיכויי החלמה לא קטנים, לא גבוהים, לא 80%, אבל לא קטנים. ברגע שהיא מגיעה... אבל איך אני מגלה? מה הגוף מספר לי? הבעיה עם המחלה הזאת שאנשים מסתובבות שנה וחצי, אם קצת כואב לה הבטן, היא קצת השמינה, היא קצת רצתה, קצת יש לה גזים, קצת יש לה לא נוח בבטן. לא, את נותנת לי עכשיו, אני עכשיו... ואחר כך אחרי שנה וחצי... לכל אחת יש קצת כאב בטן, קצת רזיתי, קצת... היא נקראת המחלה החמקנית, כי אנחנו... וואו. כל מיני קצתים כאלה שאחרי שנה וחצי... ששוללים גסטרואנטריטיס, ושוללים דלקת באגן, ושוללים כל מיני דברים, ומשהו במערכת העיכול, כי זה לפעמים בא עם גזים, שוללים ושוללים ושוללים, בסוף מגלים, אבל אז זה כבר מאוחר, יחסית. זאת אומרת, לא נגמרה הדרך, יש הרבה מה לעשות, יש לא מעט נשים שמבריאות, יש לא מעט נשים שחיות הרבה שנים, לא נגמרה הדרך, אבל אנחנו לא מצליחים לאתר מוקדם באחוזים גבוהים. אני רוצה לברר את עניין המבריאות, אוקיי? זה או להבריא או למות,
להבריז אומר שהמחלה לא חוזרת יותר אף פעם. אוקיי. ברגע שהמחלה חוזרת, אנחנו יודעים שאותה אישה, לפחות בכלים שיש לנו היום, אולי יופיעו כלים חדשים, היא באיזשהו מקום סביר להניח שתמות מהמחלה, וזה יכול להיות אחרי הרבה שנים, אבל זה הופך למחלה כרונית. ברגע שהמחלה חזרה, היא לפי ההגדרה של האונקולוגיה של היום, בכלים של היום, לא ניתנת להבראה, אלא רק ניתנת לטיפול. ואז אפשר להאריך ולהאריך ולהאריך, וזה תלוי במזל. זה טיפול אבל... גם וגם, גם כימותרפי, גם ביולוגי. לא, הטיפול מאריך החיים. על זה אני מדברת. עברת את ה... זאת אומרת, עברת בהתחלה את הטיפולים האגרסיביים, נכון? של הכימותרפיה וכו'. נהיה שקט, קיווית שעברית. נכון. ואחרי זה... 50% מהאנשים נגיד עבריאו, ו-50% אחרות באיזשהו מקום, אחרי חצי שנה, אחרי 3 שנים, אחרי 5 שנים, המחלה לעתים חוזרת. ואז אנחנו מגדירים אותם כבלתי ניתנות לריפוי באמצעים של היום, ואנחנו נותנים להם טיפולים שמאריכים להם את החיים. איזה טיפול? מה המחיר שאתה משלם? האונקולוגיה היום השתנתה מאוד. יש המון תרופות תומכות, נגד ירידה בספירות, נגד כאבים, נגד בחילות והקעות. זאת אומרת, יש המון תרופות תומכות שהופכות את חייהם לחיים באיכות מאוד סבירה. זה לא כמו לחיות בריאה. אבל כמו שחולה לב תמיד לוקח תרופות, ותמיד יש לו תופעות לבד של התרופות, אז אולי פה קצת יותר, אבל בגדול, הרבה נשים חיות עם זה הרבה שנים, עם איכות חיים שהיא לא איכות חיים של בן אדם בריא, אבל היא גם לא איכות חיים מאוד פגומה. הן בהחלט ממשיכות בחיים המשפחתיים שלהן, בעבודה, בחיים החברתיים. כן, הן ממשיכות לחיות. הן לא סובלות, זה לא תרופות שעושות סבל נורא, זה תרופות שיותר מתישות. יש כריתת שחלות? זאת אומרת, האם זה... כריתת שחלות מניעתית, את מדברת. כן. אז... כריתת שחלות מניעתית אנחנו עושים בעיקר בנשים שהן נשיאות של ה-BRCA. אוקיי, את יודעת מה, אז בואי נדבר על ה-BRCA, ואז נחליט אם לקרות או לא אותו שחלות. BRCA זה דבר מאוד דומיננטי בסרטן שחלות, משתי סיבות. אחד, אם אנחנו יודעים בגיל צעיר שאישה היא נשאית של BRCA, אנחנו יודעים שהסיכוי שלה לפתח סרטן שחלה על פני החיים הוא 15-45%, להבדיל מ1.5% של האוכלוסייה, ואנחנו מתווים לה את הדרך. אנחנו בודקים אותה כל שנה עם אולטרסאונד וגניקולוגיה. אנחנו אומרים לה, בואי תתכנני את הילודה כך שאם יש לך BRCA1, אנחנו נכרות לך את השחלות בגיל 40, ואם יש לך BRCA2, נכרות אותן בגיל 45, ואז אנחנו מפחיתים ב-90% את הסיכון לחלות מסרטן שחלה. זאת אומרת, זו פעולת מנע מאוד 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 מרשימה. בנוסף, נשים שכבר חלו, יש לנו היום תרופות שהן הרבה יותר יעילות בנשאיות BRCA, ולכן הנשים האלה מבריאות יותר וחיות יותר מאשר נשים שאינן נשאיות. זאת אומרת, יש לזה ממש השלכות מאוד מעשיות, גם במניעה וגם בתרופות מטפלות שממש שינו בשנים האחרונות את התנהלות המחלה בנשים נשאיות. אני, יש בזמן האחרון עדויות על נשים שעשו מין קריטה כזו, גם של שדיים, גם של מערכת המין, והן מדווחות על... גיהנום פיזי. במה מדובר? בעניין השדיים, אני חושבת שזה בעיקר סוג של נחות. זה סוג של נחות. כשדימוי הגוף שלך משתנה, כשאין גירוי מיני, מהפתמות, לא בכלל, כן. אבל זאת אומרת, זה סוג של, סוג של נחות. יש בעיה, יש חלק מהגוף שקרתו, אמנם משפצים את זה מאוד יפה היום, אבל יש בזה סוג. מבחינת השחלות, יש הפסקה של ההפרשה ההורמונלית, ואם זה נעשה בגיל צעיר, והאישה עוברת למנופאוזה, זאת אומרת, לבלוט, כן. ברגע אחד, היא עוברת מרגע אחד, אישה פוריה, אישה שמפרישה הורמונים, לרגע שני, אישה כמו האימא שלה בגיל 50, כשעברה לגיל הבלוט. אם כל מה שכרוך בזה, או לא כרוך בזה, אם זה יובש בנרתיק, וחוסר ליבידו, וגלי חום, והתקמטויות, והרבה דברים שדומים למה שאישה עוברת בגיל כן. הבלוט. וזה דברים שצריך לחשוב עליהם, לכן אנחנו מנסים לדחות את גיל הקריטה, אנחנו מדברים על BRCA1 בגיל 40, BRCA2 בגיל 45. יש מחקר גדול שכנראה יצא חיובי, ואנחנו כבר עושים אותו להרבה נשים, שמנסה לראות שאם נכרות את החצוצרות בלבד, בלי השחלות, ונתיר לשחלות להמשיך להפריש הורמונים, האם נגיע לאותם אחוזי מניעה, וכנראה שזה מאוד קרוב. המחקר עוד לא התפרסם, כי היא לוקח הרבה שנים להפיק את המסקנות, אבל... התחושה שלי בכינוסים, שזה הולך להיות מחקר חיובי, ואז אנחנו נוכל לכרות רק חצוצרות,
ולא את השחלות, וההורמונים ממשיכו להיות מופרשים. הבנתי, ואז זה ידחה בעצם. יש נשים גם היום שאני ממליצה להן לכרות רק חצוצרות בגיל 40, ולחכות עוד 5 שנים עם הכריתת שחלות. כי זה מה שעושה המחקר. המחקר בודק את זה, אז עושה את זה בשלבים. כן. ואז, כן, אז הסבל הוא לא כל כך גדול. למרות שיש נשים שעוברות לבלוט בלי שום תופעה. יש מילה יש אחרת לבלוט? יש כאלה שמסתובבים גלי חום כל היום, ויש כאלה שלא מרגישות שום אני דבר. אני אשמח מילה אחרת לבלוט. לבלוט? וואו, זה... צריכים, נראה לי כזה... את צודקת לגמרי. נכון? מה זה את צודקת? את כל כך צודקת, כן. אני כבר חשבתי על זה. באנגלית זה יותר קל, כי זה הגיל שבו מפסיקה הווסת. כן. בעברית, זה באמת... הגיל שבו מפסיקה הווסת. זה ממש מכוער. כן. נכון? אנחנו לא... תראי, בתורה... יש כאלה שגם פורחות קצת... בתורה מדברים על הפסקת עונתה. אז אולי צריך לשנות את הטרמינולוגיה. יש בזה, זה נשמע קצת יותר סימפטי. נכון, תפסיקה לעונת הווסת. אני מסכימה איתך לחלוטין. אז בואי נדבר על סרטן צוואר הרחם. האם יש לו תסמינים שצריכים לעלות חשד, איך מוצאים, איך בודקים? סרטן צוואר הרחם יחסית יותר קל לגילוי, כי זה נמצא קרוב לחוץ. הגניקולוג רואה את זה כשהוא בודק, אנחנו עושים פאפסמיר, עושים מהם חיסונים, יש ירידה. רגע, בואי לטובת מי שלא שמע על הפאפס, במה מדובר? פאפסמיר זה בדיקה שלוקחים מטוש ועושים איסוף של תאים מצוואר הרחם, ובודקים אותם לשינויים מורפולוגיים, ורואים מה הסיכוי שאנחנו נמצאים בשלב שהוא טרום סרטני. ואז אפשר למנוע הרבה התפתחויות סרטניות, או שמחכים לראות איך זה מתפתח, או שקורטים את זה, יש כל מיני שיטות לקריטה. פעם בשנה? בהתחלה עושים 3 פאפסמיר פעם בשנה, ואחר כך מגדילים את המרווחים. אבל מגיל צעיר מאוד אפילו, כן, נכון? נכון, סרטן צוואר רחם זה לא סרטן של גילים, צעירים. כן. סרטן צוואר רחם קשור במידה ניכרת בגיל שבו התחילו לקיים יחסי מין ובמספר הפרטנרים, כי הוא נובע מהדבקה של נגיף. ולכן, ככל שנחשפים ליותר אנשים, יש יותר סיכוי להידבק בהם, וככל שמתחילים בגיל צעיר, אז יש יותר סיכוי להידבק. לכן החיסונים מתחילים מוקדם, מתחילים בגיל 12. זאת אומרת, אנחנו רוצים להתחיל עם החיסונים לפני שה... הייתה בעלה מאוד מאוד גדולה כשהגיע, כשמגיע כל חיסון. מה את אומרת לאימהות המודאגות בנוגע לחיסון? היום, לאחר הרבה מאוד שנות מעקב, אנחנו כבר אחרי הרבה מאוד שנות מעקב, לא ממש רואים עלייה משמעותית בתופעות לוואי. אין דבר שאין לו תופעות לוואי. לכל דבר פה ושם... בואי ניגע בתופעות הלוואי. הן לא ממש ברורות. אוקיי. הן לא ממש ברורות. אין דיווחים גדולים בספרות על תופעות לוואי גדולות, אבל אני תמיד חושבת שיש... אין דבר שלא עושה תופעות לוואי לאיזשהו אחוז מסוים של אנשים. כן, זאת אומרת, אי אפשר להימנע מזה. אפשר להימנע בלא כלום. אבל זה בהחלט יקטין מאוד בעולם את הראות סרטן צוואר הרחם. אז את יודעת מה, בואי נפתח את זה ונשאל, מתי שולחים את הבת שלנו לגניקולוג? באיזה גיל את ממליצה ללכת בפעם הראשונה? היום, תשמעי, היום הילדות מתחילות בגיל מאוד צעיר. מה זה מאוד צעיר? אני חושבת שמתחילות בגיל 12, ובטח יש כאלה שבגיל 9. אני, את יודעת, זו שאלה שצריך לשאול את הגניקולוגים. לרופא נשים בגיל 9? צריך לשאול את הגניקולוגים, את יודעת, זו שאלה ש... זו שאלה שיש גניקולוגים לילדות. זה מאוד תלוי ב... האם את צריכה איכשהו לדעת איפה נמצאת הבת שלה? כן. אני משערת שמרבית האוכלוסייה מתחילה קצת יותר מאוחר, אבל אין ספק שלקראת התיכון, הם כולם נחשפים לדברים האלה באינטרנט, וצריך להתחיל לחשוב איתם. אז יש אבל לה, יש גניקולוגים שמתעסקים בזה, אנחנו בילדות, כן. אוקיי, בסדר. אז בואי, אז עשינו את, את הפאפס, נכון? אנחנו עושים את ה... יש את הרוטינה הזו של הבדיקות. מתי צריכים להגיע ככה, זאת אומרת, אנחנו מקבלים תשובה מהגניקולוג, והוא שולח אותנו הלאה, מה הוא יספר לנו, במידה וזה חיובי? רוב המהלך מוקדם נמצא אצל הגניקולוג, או לא אצל הגניקולוג. הוא עובר ורואה נגעים שהם טרום סרטנים, רואה איך הם מתפתחים, מחליטים להוריד אותם או לא להוריד אותם, מחליט מה לעשות במהלך הדרך. הנשים האלה מגיעות אלינו, האונקולוגים, רק אשר נמצא גידול, ואו שהוא מפוזר כבר, אז הוא מגיע אלינו, או שהוא נמצא בתחילת הדרך, ואז המנתח מנתח אותו ומעביר אלינו, או שכשהוא התגלה הוא כבר גדול מדי בשביל לנתח, אז אנחנו עושים מה שאנחנו עושים בעזרת קרינה וכימותרפיה. אבל רוב הדרך עד הטיפול האחרון נמצאת אצל הגניקולוג. האיתור הוא טוב, האיתור המוקדם הוא טוב מאוד.
מרבית הנשים לא מגיעות לשלב המאוחר. נשים שגילו גוש, גידול, סליחה, גידול סרטני ועברו טיפול, יוכלו להיכנס להיריון? ככה, קודם כל היום יש, פיתחו ניתוחים כאלה שמשאירים את האפשרות ללדת למרות שנכרת הגידול. אוקיי. אז התפתחו מאוד בעניין הגניקו-אונקולוגיה, בעניין הניתוחים הגניקולוגיים, ולמרות שהוציאו את הגוש, משאירים להם אפשרות, משאירים את הרחם, משאירים אפשרות ללדת ילדים. הטיפולים הכימותרפיים לא לגמרי מפריעים ללדת ילדים, הם יכולים להשהות, להפריע למערכת הרבייה ולגרום לזה שבשנים הראשונות היא לא תוכל ללדת. הטיפולים הקרינתיים מפריעים קצת יותר ללדת ילדים, אבל אנחנו שולחים את כל האנשים האלה לשימור פריון לפני כן. הבנתי. זאת אומרת, אין אישה שאולי שבגיל הפוריות, הקפאת ביציות, הקפאת עוברים, אנחנו עושים ייעוץ פריון לפני שאנחנו עושים פעולות, הבנתי, שעלולות לפגוע בפריון של אחר כך. טוב, אז באמת הרפואה מאוד מאוד התקדמה, ובכל זאת נשאל מתי מומלץ על כריתת רחם, ומה ההשלכות הפיזיולוגיות שלה. כריתת רחם, את מדברת על... זאת אומרת, זה כריתה עם חצוצות, עם שחלות, זה הכל... עכשיו עברנו לגידולים. גידולים ברחם, המזל הגדול שלנו, שרובם מתגלים בשלב מאוד... נכון, זה, נכון, דיברנו על צוואר הרחם, עכשיו אנחנו מגיעים לרחם. רחם, התפוצה שלו יותר גדולה, אבל המזל הגדול, שרובם מתגלות בשלבים מוקדמים, יש דימומים. אישה מבוגרת שמתחילה לבוא עם דימומים, מיד עושים לה את הפעולות הנצרכות, ומגלים יש או אין גידול ברחם, זה גידול שבו... מה זה מבוגרת? סליחה, אני בדיוק בגיל הזה שאני במבוגרת הזה. מעל 50. זאת אומרת, ברגע שיש דימומים לא סדירים, בגילים שכבר לא צריך להיות כאלה דברים, אנחנו מהר מאוד, אנחנו מגלים את רוב הנשים, בשלבים המוקדמים מאוד, כאשר כריתת רחם פותרת את הבעיה, וסיימנו, אלא אם כן זה יותר מתקדם, ואז צריך לעשות דברים נוספים, כמו כימותרפיה וקרינה. אבל גידולי רחם ברובם הגדול מתגלים מוקדם, למזלנו הגדול. כן. מתי לעשות כריתה כוללת? אני לא בעד לעשות כריתה כוללת. זאת אומרת, אם אין סרטן, אז אין סיבה לעשות כריתה כוללת של כל האיברים. זה אנחנו. כן. ואם לא הייתה ברירה, וכן יש כריתה כוללת של כל האיברים... שזה בדרך כלל כשכבר יש מחלה. כן. ואחת מפעולות המנע להתפתחות המחלה, היא קריטה של רחם ושחלות. ומה המחיר הפיזי שנשלם אחר כך? אם זה אישה שעוד לא... אם זה אישה שעוד לא פסק להווסת, אז היא מפסיקה להפרשה ההורמונלית, וכל מה שקשור להפסקת ההורמונים, מפסיקה. ניתוחים של קריטת רחם, יש בהם קצת יותר שכיחות של צניחת שלפוחית ושל... האיברים פה למטה שמסתדרים פחות טוב, תמיד אחרי ניתוח יש הידבקויות ויכולים להיות כאבי בטן, זה ניתוח. כן. היא עברה ניתוח, לא אחרי ניתוח קיסרי. יש תופעות לוואי של אחרי ניתוח, אבל התופעות לוואי העיקריות זה בעיקר כריתת שחלות והחסר ההורמונלי. ירידה במצב רוח, גם מדובר, זאת אומרת, גם... זה בהחלט בא עם חסר הורמונלי. זאת אומרת, אין ספק שהחסר הורמונלי גם שולט על מצב הרוח, לפעמים, לעתים יותר רחוקות על הבהירות המוחית, זאת אומרת, יש לזה הרבה השלכות. הפסקת הווסת היא לא תמיד דבר נחמד. כן, נכון. בוודאי כלא כשהוא בא ברגע אחד, לא בהדרגה, אלא ברגע אחד מהיום את כזאת, ומהיום, ממחר את כבר בלי שום הפרשת הורמונים. אז יש לזה השלכות. אני יודעת שאת אחראית על מחקר שבודק חיבור בין גוף ונפש. אנחנו מתחילים מחקר כזה. נספר לי קצת על זה, מה אתם מחפשים? אני מאמינה, בלי שיש לי הוכחות, ואנחנו רוצים להתחיל להוכיח קצת, שיש השפעה למה שקורה לנו, למתח, לתודעה, לאיך בן אדם מתנהל עם עצמו. זאת אומרת, ככל שאנחנו נשפר יותר את ההתמודדות של המטופלת עם עצמה בכל האופנים, אז היא תחיה יותר טוב. אני הייתי שמחה להגיד שזה גם משפר את הריפוי, אני לא יודעת להגיד את זה. אבל אין ספק שאישה שמרגישה יותר טוב עם מה שקורה לה, שהיא פחות במתח ומודעת למה שקורה לה ומנהלת את המוח שלה, האנשים האלה צריכות לנהל את המוח שלהם, יותר טוב, היא תחיה יותר טוב. נופלת להם פצצה על הראש, הגיע הסרטן, יש פחד מוות שעומד פה בעיניים, שהוא אמיתי בחלקו, זאת אומרת, יש סדרת תהליכים, אפשר להחלים אותך, אבל זה פחדים אמיתיים, ואישה צריכה להתחיל להתמודד עם זה, והשאלה, איך אנחנו נוביל אותם להתמודדות הכי טובה, שיהיה לה פחות מתח, ופחות הפרעות נפשיות,
ויותר חיי משפחה וחיי חברה וכל מה שעושה לה טוב. זאת אומרת, כל מה שיעשה לה יותר, מה שיש לה, ככל שהיא תעבור את זה יותר טוב, יהיה לה יותר טוב. כן. כן, את באמת חושבת שאישה שיש לה חיי משפחה טובים, והיא מרוצה ממקום העבודה שלה, והיא חיה חיים מלאים, ההחלמה יותר משמעותית? אני לא יכולה להגיד על החלמה, את יודעת, זו הכרזה גדולה מדי. אני חושבת שהדברים מתנהלים יותר נכון. כשיש תניחה משפחתית, אי אפשר להשוות בנשים שנמצאות לבד, לנשים שיש להם תניחה משפחתית, כולם אומרים להם, אנחנו אוהבים אותך, ולא חשוב איך תראי ומה תעשי, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו רוצים אותך פה. זה נותן כוחות. ככל שבן אדם יותר חזק בנפש שלו, הוא גם יותר חזק בגוף שלו. אז כן, אני רוצה לשתף שכשדיברנו ככה באחד הפודקאסטים על סרטן השד, ואחד הדברים המדהימים שחוויתי באולטרסאונד, בממוגרפיה וכולי, היה איזושהי אדיבות יוצאת דופן של הצוות המטפל, ליטוף. זה מאוד חשוב. הרגעה. זה מאוד חשוב. אני לא חוויתי את זה ב... לא שהייתי אצל הרבה רופאים, אבל בשום מקום לפני זה. אתם מאוד מודעים לצורך הזה של נשים? זאת אומרת, זה משהו שאתם נותנים את דעתכם? אנחנו משתדלים לתת, אנחנו מאוד מודעים. כי אנחנו באמת באות, אנחנו באות בהיסטריה, בדאגה. יש ילדים, צעירים, את כבר רואה איך את נפרדת מכולם. זה פחד אמיתי שצריך לנהל אותו. זה פחד מצמית. יש פסיכולוגים ויש עובדים סוציאליים, זה פחד אמיתי ש... שכל מוח מנהל אותו אחרת. כן. צריך כל אישה צריכה להתאים למוח שלה, איך היא מנהלת את זה, שהיא תחיה את מה שיש לה, שזה יכול להיות ארוך מאוד. כן. אבל שהיא תחיה את מה שיש לה, הכי טוב שאפשר. רק בריאות. רק בריאות. תודה רבה, פרופסור תמר ספרא. תודה רבה.